נמצאים במושב מעלה גמלה, אחד המושבים היפים בעיניי בארץ. המושב נמצא על המורדות של הגולן, ומכל מקום רואים בו את הנוף המרהיב של הכינרת, הרי הגליל והגולן. יש כאן ארבע בקתות מובזרות, לכל אחת מרפסת שצופה לנוף, גינה עם פינת ישיבה פרטית, בתוך הגן המקיף את כל הבקתות. מכיוון שאני אוהבת מאוד מים, ורוב האורחים שלי גם, בניתי בריכת שחייה שמתאימה לכל עונות השנה, בריכת שחייה מקורה, והיא מחוממת ברוב חודשי השנה על ידי פאנלים סולאריים שנמצאים על הגג. יש ג'קוזי בפנים, מוזיקה מתחת למים, מוזיקה מאוד מרגיעה ותאורה רומנטית. הבקתות מיועדות גם לזוגות וגם למשפחות, ומעבר לבריכת השחייה, יש כאן המון אפשרויות לטיולים בסביבה, ואת כל המידע לגבי האפשרויות תקבלו ממני. המסלול לנחל ספמנון מתחיל ממש בבקתות, ומעבר לזה אני ממליצה להגיע גם לתצפית בית ציידה, לשמורת גמלה, ליער יהודיה, לבריכת המשושים, וליהנות משלל מסלולי הטיול שאזור הגולן מציע. האורחים שלי מקבלים דבש תוצרת בית, עוגיות שאני אופה, שמן זית, מזיתים שלי, ואפשר להזמין ארוחת בוקר כפרית עשירה שמגיעה לבקתה או למרפסת. אני חיה כאן כבר 26 שנה, מתלהבת מהנוף כל יום מחדש, ומרגישה שאני חיה בתוך תמונה.